מזועזעת. אני רק רוצה לראות לעצמי בראש כדי לא להרגיש. לא רוצה להרגיש יותר, אין לי כוח, אין לי כוחות, לא לרעיונות האלה, לא למלחמות האלה, אבל אין לי ברירה. כי אני אימא לביאה. יש לי ברירה? מה אתם הייתם עושים? הדס קלדרון, כל הורה, כל אבא, כל אימא שרואה אותך, יכולה להבין אולי קצת את הזוועה שאת עוברת, ועם זאת, צריך להגיד שחלק מהמסרים שיצאו בימים... אני רוצה שראש הממשלה יבין את זה, לא האימהות. אני רוצה שראש הממשלה יזיל פאקינג דמעה. שראש הממשלה יגיד, הדס, אני דואג לילד ולילדה שלך. שגביר בן גביר ושמאל וכל החבר'ה שם בממשלה, איפה הם? מתחבאים? מה? במחילות? בושה! בושה, חברים, בושה! אנחנו נתנו, ההורים שלי נתנו, החברים שלי נתנו, הילדים, כולם מתים בשביל המדינה הזאת. לא שווה למות בארץ ארצנו, סליחה. לא שווה. שווה לא לחיות פה. אין לי מה לומר. הדס קלדרון. הפנו לנו עורף, בגדו בנו. נקודה, סימן קריאה, בגידה. הדס קלדרון, תודה רבה לך שדיברת איתנו. אנחנו שולחים